ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, והפעם מגן לונדון, הגן שבו יש זיכרון למעפילים. אנחנו רואים פה סירה ארוכה מאוד, אנדרטה גדולה עם סיפור ההפלה והגבורה. הגן הוקם ב-1942, הוא נקרא לונדון על שם לונדון, עיר הבירה של אנגליה, שהופצצה במהלך מלחמת העולם השנייה, ועם השנים הוא הוסב לזיכרון לעלייה. למה חשוב הסיפור הזה? למה חשוב שתראו את זה? כי אני רוצה לספר לכם כיצד אומה זוכרת דברים וכיצד היא משנה ושמה לב לסמלים שלה. אני רוצה, ליאור, אם אתה יכול לקחת גם את האבנים היפות האלה שמורות בצדק את סיפור הגבורה, את הסיפור החשוב של העלייה שהציל את מדינת ישראל. פה אנחנו רואים הכל בצורה של סירה, אונייה גדולה. הנה פה החלק השני של הספינה, כאילו הספינה שבורה, סוג של אומנות. זה הכל יפה מאוד. עכשיו, ממש ליד פה, ליד האנדרטה המכובדת הזאת, לעולים ולמעפילים למדינת ישראל, יש עוד מצבה. מצבה לזכר הרוגי אלטלנה, ממש בראשית המדינה. בואו נחצה פה את הכביש ונראה את המצבה הזאת לעומת המצבה של המעפילים, ותראו איך מדינת ישראל מתייחסת לסמלים השונים. בוא ליאור. הכביש המפריד בין גן לונדון לחוף הים. נדמה לי שהמצבה לזכר אלטלנה צריכה להיות פה, אני לא מוצא אותה. בואו נחפש אותה קצת. כנראה שהיא לא כל כך גדולה, כלומר כנראה שלא באמת היה חשוב לקברניטים, לאנשים שהקימו פה את המדינה, וגם בהמשך לזכור את האירוע שאולי יותר מכל היה הכי קרוב למלחמת אחים, אירוע שבו נהרגו 16 לוחמי אצ"ל, נהרגו גם חיילי צה"ל, אנחנו זוכרים את המושג התותח הקדוש. אני לא מוצא את המצבה, נדמה לי שמצאתי אותה, הנה המצבה, זו המצבה ממש פה ממול החוף הזה, חוף בוגרשוב היום, טובעה הספינה אלטלנה אחרי שצהל בן גוריון סרב לקבל אותה. אנחנו רואים פה את הסיפור ב-21/6/1948, ממש כחודשיים אחרי הקמת המדינה, עם ההרוגים כתוצאה מהאירוע הזה. עכשיו אני רוצה שתשימו לב לגודל המצבה. היא מעוצבת בצורה יפה, היא נראית כמו סירה, אבל היא כל כך קטנה. 16 הרוגים על חוף תל אביב, זה מה שהסכילו לתת לזכר הרוגים האלה. וחרוט מאחורי המצבה, המשפט המדהים של מנחם בגין, מלחמת אחים לעולם לא. מנהיג שגילה אחריות. עכשיו, יכלתם להגיד שאולי אני מחפש פה סיפורים ותירוצים, ובמקרה הספינה הגדולה של המעפילים, הרבה הרבה יותר גדולה מהצ'ופצ'יק הקטן הזה של אלטלנה. אבל בואו תראו מה זה לדחוף אצבע בעין לאנשי הימין, לאנשי אצ"ל ולזיכרון של אנשי אלטלנה. כי את הפסל של מי שמו פה ממש ליד המצבה, ליאור, אם אתה יכול להסתובב, דוד בן גוריון. יש לנו קילומטרים של חוף בתל אביב. דווקא פה, דווקא ליד המצבה של אלטלנה, שמים את הפסל של בן גוריון, כמעט סוג שלועג לנו עם ראשו הפוך, כמו שהוא נהג לעשות. דווקא פה, דווקא ליד הפסל הזהיר הזה, ליד המצבה הקטנה הזאת, לזכר לוחמי אלטלנה. ואני שואל אתכם חברים, זה במקרה שלמעפילים יש יד כזו יפה ובצדק, מגיע למעפילים הגיבורים ולהפלה שהצילה את מדינת ישראל את כל הכבוד ואת כל הייצוג, אבל זה הדבר הקטן הזה, זה כל הסיפור, בזה מסתכמים חייהם של 16 הרוגים ולוחמי צהל לפני זה בכפר ויטקין, וכמעט מלחמת האחים הראשונה שחלילה לפרוץ במדינת ישראל. תענו אתם על השאלות האלה. פתיח ואנחנו מתחילים. תודה ליטל. ערב טוב לכם, ברוכים הבאים, ערב טוב לנירה שניידרמן, בעלת משרד הפרסום. עזוב אותך, איזה נוף סידרת לי, שימו. האמת, נוף מדהים. אני לא זזה מפה. האמת, יפה יפה, אני אוהב להגיע לפה, אגב. באתי, ראיתי, כבשתי. ויני וידי ויצ'י, לא רחוק מפה היה חוף ילדותי, גורדון, אנחנו בחוף בוגרשוב. ניסיתי להסביר לצופים בדקות האחרונות את ההבדל בין ההנצחה פה של ההפלה, שזה חשוב,
גן שלם עם אוניות ומצבה גדולה וכולי וכולי, שזה חשוב מאוד ומצוין. אחרי זה ניסיתי ללכת לחפש את המצבה הקטנה של אלטלנה. צריך להסביר למה אנחנו נמצאים פה היום. היום זה יום השנה, ה-73 שנה, להטבעת אלטלנה, עם שש עשר... אני חושבת שבזיכרון היהודי, הישראלי, מכירים יותר את ה-22 ביוני. נכון, אבל זה תאריך העברי, נכון, את צודקת, נכון. יפה, סחטן על הבקיאות. אבל אכן, אבל... בלונדינית. כן, תמיד חושדים בכם. אבל באמת, זה התאריך העברי של האירוע הזה, שצריך להגיד, בכל תולדות העת החדשה של מדינת ישראל ועם ישראל, זו הייתה הנקודה הכי קרובה למלחמת אחים. עכשיו, זה בא לנו ממש להנחתה, כי אני רוצה להוביל אותך למה שהיה אתמול בהבימה. נדמה לי שאת ראית את זה בטלוויזיה בעצמך. את יודעת, עברו 73 שנה, אנחנו מנסים לקיים שידור בלב תל אביב, תל אביב שהשתלטו עליה בעיני אנשים, לדעתי חלקם בכלל לא גדלו בתל אביב, אגב כמוני, והם מנסים להגיד פה... שלא כמוך, שאתה כן גדלת. אני גדלתי בתל אביב, נכון. אגב, זה מה שהם לא מצליחים גם להפנים, כי אתה לא בא להם... לא שומעים אותך כל כך, אני... כן, מה את רוצה להגיד? אני לא אומרת כאלה דברי חוכמה, אבל שהם לא... אתה לא מתאים להם לטייפקאסט, הרי כולנו חיים על איזשהו טייפקאסט של מה מתאים לאזור שאני רוצה ומה לא, ובאת ללב הבימה, ופתאום הפכת אותו לאיזשהו כיכר העיר של האנשים שפחות באים להם טוב, וראיתי את זה אתמול, ואמרת בסוף שלושה משפטים, בכלל לא הייתי בבית, ראיתי את זה במקום אחר, שלושה משפטים שעשו לי דמעות. שיצא לך מהבטן, מהקישקה, ואמרתי, אני גדלתי פה, אני למדתי פה, והצבעת על בית הספר שלמדת בו, ואני הכרתי תל אביב אחרת, וזו לא תל אביב שלי. וזה, אני חושבת שבשלושה משפטים האלה, סיכמת את כל מה שאנחנו עוברים פה. אתה יודע מה? זה לא ישראל שאני מכירה, ואני לא יודעת אם אנחנו בני אותו גיל, וזה לא, אנחנו באזור. אבל זה לא ישראל שאני גדלתי לתוכה, ואני לא יודעת אם יש מלחמת אחים, ואני לא רוצה להשתמש במשפטים ובמילים ענקיות, אבל האם אני פוחדת מזה? מאוד. אז זהו, רציתי לשאול אותך, את אמרת לי דברים קשים לפני השידור, אני לא יודע מה את מוכנה להגיד עכשיו. מה, את באמת חושבת שזה יכול לקרות? ראית מה קרה אתמול בהבימה? אנחנו פה, שוב, 73 שנה לזכר מה שקרה עם אלטלנה. את באמת חושבת שאנחנו יכולים לחוות עוד מלחמת אחים או חורבן מסוג כזה או אחר? אני חושבת שאין בנו אהבת חינם, באמת, זה לא סיסמה וזה לא צמיד על היד. מתי יבינו שזה לא צמיד על היד? אין, אהבת חינם זה משהו שאנשים... לאף אחד במחנות. אין אהבת חינם, אין ואהבת לרעך, אין את הדברים האלה. אנחנו חסרי סבלנות, חסרי סובלנות, חסרי נימוס, חסרי הכל, ואני לא מוציאה אותנו מתוך הדבר הזה, שמעון. אף אחד מאיתנו לא יוצא מתוך... אני... אתה נסיך. אני נסיך של אהבה. אתה נסיך, ואני בת של מלך. נכון. אבל אף אחד מאיתנו, הוא לא חף... אני מסכים איתך. לא חף מהשיח הבלתי אפשרי איתך. הזה. בלתי אפשרי השיח הזה. הוא הפך להיות באמת תחושה שלא נעים להיות פה. לא נעים. ואת פוחדת שזה הולך למקום רע. אני פוחדת שזה הולך למקום רע. אני אגיד לך יותר מזה. אולי... אולי אנחנו צריכים להגיע למקום יותר רע, כדי לפעמים, כדי להגיע לבלנס, אתה צריך להגיע לקיצון, ואולי אנחנו עוד לא בקיצון, אני לא יודעת, אני באמת לא יודעת, אני פוחדת לחשוב שזה עוד לא הקיצון. אם אחרי הקורונה, ואחרי כל מה שעברנו, ואחרי האסונות, ואחרי המלחמה הזאת, מה עוד צריך לקרות בשביל שנבין ש... אנחנו... רוצה שנהיה עם סגולה, בואו נהיה עם... אוקיי, לכן אנחנו באנו לפה היום להזכיר את אלטלנה ולהזיר, לפחות מבחינתנו, לעולם לא עוד. אבל אני רוצה לשאול אותך עכשיו, לגבי המצב הפוליטי. שמענו היום את סמוטריץ', אחרי זה שמענו את אילת שקד. כן. אני אומר לך, כולם נבוכים. מה הולך פה? את בעלת משרד פרסום. ואסטרטגיה, יש לך קצת ניסיון. ומישהי שהתעסקה לא מעט בקמפיינים פוליטיים, ואני אומרת לך שאת חידת הסתרים של אילת ונפתלי, גם חמיצר כותב חידות הסתרים, לא היה מצליח לפענח, כי יש פה כמה אספירציות... יש פה כמה רבדים גם שאולי אנחנו לא רואים את כולם. אני במסיבת עיתונאים שלה, היא בעצם באה ואמרה, שלום אדוני. לא ידעתי שפרופסורים האחרים. ערב טוב, דוד פסיג. ערב טוב, לא ידעתי שיש כזה כלב קקים בשעה גם כזו. אוקיי, אנחנו תכף חוזרים לך, כן, נראה. אז יש כמה רבדים של הדבר הזה. האם היא שימה את גדעון ואת סמוטריץ' ובעצם אמרה להם, חברים, אתם אשמים, ולפיכך אנחנו מכינים את הבחירות החמישיות, הנה יצאנו לדרך, האשמה לא עלינו, הנה אני קוראת לגדעון בפעם הראשונה, גדעון בוא הביתה, או שהיא עושה תרגיל חישוק לסמוטריץ' ואומרת לו, בוא תגיד כן, תכשיר לנו את הבס, ובכך תכשיר לנו את הדרך
הולך לגוש השינוי, שיפוי, שיקוי. או שיש פה איזה מאסטר פלן של גדעון סער שלא כולנו רואים אותו עדיין. אני לא חושבת. לדעתי, לא חושבת. אתה חושבת? לא, לא, לא. בחירות? לדעתי, בחירות חמישיות. בואי נראה. דוד פסיג, ערב טוב לך. שלום רב. קראתי את הספר שלך, המפלה החמישית. אתה הראשון. הספקתי לקרוא אותו, ראיתי אותו, ישר קניתי אותו, כי אני מאוד אוהב את הספרים שלך. תודה רבה. זה הכל מתחבר, אנחנו קבענו לראיין אותך, עוד לפני מה שהיה אתמול אצלנו בהבימה, עוד לפני שידענו אפילו שיום רביעי היום זה היום של אלטלנה, ובספר שלך אתה מדבר על הרבה דברים, על העבר ועל העתיד, אבל אתה מפרד משהו שאני כבן לחינוך דתי, באמת שמת נקודה על מלחמות האחים הרבות והמרובות שהיו בתולדות עם ישראל בעת המקרא וגם אחריו. גם בתקופת החשמונאים, גם בתקופת הרומאים, גם בתקופת בית ראשון. וגם השבטים. וגם השבטים, כלומר, אתה נדמה לי מחלק את זה לתקופה של מלכים, כהנים. שבטים, שבטים, מלכים, כהנים ורבנים. רבנים. כן, ובכל התקופות האלה, יש מלחמות אחים שאנשים לא שמים לב. מה אנחנו, מה, יש לנו גן של מלחמת אחים לעם ישראל? לא, יש לנו נוירוזה מאוד מעניינת. אתה כל הזמן חוזר על המילה הזאת שם. כן, זה לא משהו אחר, זה לא מחלה חסוכת מרפא. זה בסך הכל נוירוזה, כולנו נוירוטים. תגדיר, מה זה נוירוזה? עצבנות? לא, נוירוזה זה משהו שמפריע לך, ואתה בגללו, אתה לא מבין טוב את המציאות. משהו שמההתחלה גרם לך שהניתוח שלך של המציאות הוא לקוי. מדהים. אבל על אף שהוא לקוי, ואני יודעת שהוא לקוי, אני ממשיכה להאמין בו? עכשיו, כן. ויש נוירוזה שהיא ממש קשה, אבל כולנו נוירוטים במידה זו או אחרת. זה קצת פסיכוזה. זה לא פסיכוזה, אוקיי? צריך לזכור. נוירוזה ופסיכוזה. אנחנו נוירוטים, והנוירוזה שלנו היא שאנחנו פשוט לא רוצים להיות עם. מההתחלה כפו עלינו. אני רוצה להתחיל איתך מההתחלה, כי מעולה, אנחנו רוצים להמשיך להיות שבטים. לא, גם לא. אנחנו כפו עלינו הר כגיגית. לא רוצים להיות עם. אנחנו קבוצה של אנרכיסטים, קבוצה שלא יודעת לקבל מרות, קבוצה שלא יודעת... אולי דווקא אלוקים לקחת קבוצת האנרכיסטים, אבל אני רוצה להתחיל איתך בתחילת הספר. אוקיי. יש לך ניתוח נפלא בעיניי, חייב להגיד שזה חידש לי, שמי שחי בעבר הירדן, ראובן, גד וחצי המנשה, אבל מנשה, זה הבחורים הדחויים. נכון מאוד. גד, הבחור של השפחות, ראובן, בחור השבטים, ומנשה ואפרים הוא הבחור הדחוי, אנחנו סוכלים את יוסף שמשקל את הידיים. ואתה מראה את המלחמות, ואני אמנה כמה מהם, פלגש בגבעה, והמלחמת יפתח, ואחרי זה גדעון לפני זה שמתאפק ויפתח, ששובר את העצמות לאפרים, שהוא בא למנשה, כי אפרים מרגיש את עצמו גדול. ואחרי זה בין יהודה לישראל מלחמות, כולל פיר, אנשים לא יודעים. ממלכת ישראל בונה פיר לחצות חומה, פיר, חומה, פיר דירה. פיזי בין יהודה לישראל. נכון. ואני אומר לך, זה מובלע, כאילו זה לא קרה. ואחרי זה נגלה היורשים של שלום ציון, אריסטובולוס והרקונוס, שקוראים וכו' וכו'. ואני שואל אותך, דוד, דוד, השם דוד, שאתה לא כל כך מאוהדיו, אם הבנתי נכון את הספר. כן, כן. אתה קורא לו, אתה מראה עכשיו את יהודה נלחם בעצם עם כל הסובבים אותו. נכון מאוד. הוא בולע את שמעון, הוא מגרש את דן, הוא בולע את בנימין, ונאבק עם ישראל מצפון. אבל זה להיסטוריה, אני ממליץ לכם מאוד, כי יש פה תזה מעניינת. מה הסיכוי שלנו, דוד פסיג? מה הסיכוי שלנו? אגב, זה ספר אופטימי או פסימי, כי אני לא מצליחה... לדעתי... ממה שאתה, אני באמת שואלת אמיתי. אני מאוד אופטימי. אתה רוצה שנתחיל בסוף? תתחיל בסוף. יאללה, אוקיי, בוא, אני מאוד אופטימי. הרס לקח לשאלה. הרס לו את השאלה, ברור. אני מכין את השאלה, אני עובד עליה כל היום, כי אני מכין את התוכנית שעות, ואז זה, אבל תענה לה, בבקשה. אוקיי, אני מאוד אופטימי משום שלמעשה אנחנו 3,500 שנה מכינים את עצמנו לקראת הלידה האמיתית שלנו, שזה במאה ה-21. אנחנו הולכים להיות נולדים מחדש כעם, כלאום, שאף פעם לא היינו, בעלי ריבונות ועצמאות על חתיכה של קרקע. לא כולם רוצים את זה, פרופסור פסיק. רגע, אנחנו עכשיו חוזרים אחורה. עכשיו אנחנו חוזרים אחורה. אנשים רוצים את זה? רגע, אנחנו מההתחלה לא רצינו את זה. זה מה שאני אומר. מההתחלה כפו עלינו הר כגיגית. ולכן אנחנו כל הזמן נאבקים בכלל כדי להיות מהפכנים בכל העולם. אנחנו הובלנו מהפכות. אנחנו אנרכיסטים, אנחנו לא מקבלים את המנהיגות שלנו. כל אחד אומר, אני יותר טוב, אני יותר טוב. למה? כי אנחנו יודעים שמנהיגות לא משנה מהי. לא משנה באיזו תקופה, לאט לאט הופכת להיות מושחתת והופכת להיות אכזרית. אגב, ולכן... לכן התנ"ך, התורה מזהירה
מהמם אליך. בדיוק. בדיוק. אל תדמה למלך מצרים. בדיוק. כדי שלא תגיע למקומות האלה. ואנחנו, בתהליך היסטורי של 3,500 שנה, אנחנו מנסים לבנות את שיטת הממשל הנכונה לנו. בהתחלה ראשי שבטים, שופטים, אחרי זה מלכים, קטסטרופה, וכהנים חושבים שיש להם איזה סמכות עליונה שיורדת להם בבית המקדש. אני רוצה להמשיך הלאה, ואחרי הכהנים מגיעה תקופת הרבנות, ואתה אומר שם דבר מעניין, באמת במלוא הצניעות, אני מרגיש את זה גם, אתה אומר תקופת הרבנות תמה. תמה. אנחנו בפעתי תקופת הרבנות, אל תיבעלו, לא, אנחנו לא נגד רבנים, לא שרבנים לא ימשיכו ללמד, אבל התקופה שהרבנות מגדירה את ישראל... נכון מאוד. אז איך אתה קורא לתקופה הבאה? התקופה של הריבונות של העם. עכשיו, הסמכות... עוברת אל ההמונים, מה שלא היה אף פעם. אבל אם העם כל כך מפולג, רגע, נכון, נכון, הוא בתהליך של התפלגות על מנת לייצר את הדבר הגדול הבא, שזה הייעוד של העם היהודי בארץ ישראל, בריבונות, בעצמאות. אנחנו בדיוק לקראת איזה... מגילת העצמאות משקרת. לא. בארץ ישראל קם היהודי? לא, בארץ ישראל לא קם העם היהודי. עוד לא קם העם היהודי. או שאתה אומר, היא ניבה. הוא ניבה שהוא יקום. היא ניבה שהיא יקום. והוא יקום בעוצמה אחרת, בהגדרה אחרת. איפה אלוקים בריבונות הזאת? לא, אנחנו מאמינים באמונה שלמה שהכל הנהגה אלוהית. אבל היא באה לידי ביטוי בטבע, היא באה לידי ביטוי בתהליכים היסטוריים. הרי זה המאבק בינינו לבין העולם החרדי. הם, אין היסטוריה. הם מחוץ להיסטוריה. הם כאילו מחוץ להיסטוריה, והיסטוריה כזו נותנת להם מכה. אבל אנחנו מאמינים שבורא עולם בא לידי ביטוי בתהליך היסטורי. מה זה ריבונות? זה מילה מכובסת לדמוקרטיה? לא. לא. תסביר לי מה זה. אנחנו בתקופה שבה העולם בכלל, האנושות, נעה לקראת מצב שבו היא מבינה שלאורך אלפי שנים אנשים נלחמו בגלל שהיו כל מיני מנהיגים שאמרו, הסמכות היא אצלנו. בהתחלה המלך הוא היה אלוהים. שעבדו אותו, נכון. והסמכות שלו הייתה בגלל שהוא אלוהים. אחר כך באו אנשים שאמרו, לא, אני הכומר, אני אפיפיור, אני מביא את, את העוצמה, את דבר אלוקים. את דבר אלוקים. אלוקים לאנשים. ואז, בגלל כל התהליכים הללו, בגלל כל התהליכים הללו, היו מלחמות פעם אחר פעם אחר פעם. המלחמות הגדולות של אירופה ידועות, ואז קמה תנועה של הוגים, במאה ה-16 וה-17, שאמרה, בוא נעביר את הסמכות, אל ההמונים, אל הריבון שהוא ההמונים, ויצרו איזשהו איזון בין כמה רשויות. אבל ההמונים הם אלה שקובעים את הסמכויות לרשויות. זה אף פעם לא היה ביהדות. בוא נריד את זה לארצי, בסדר? Okay. עדיין מה שנירה אומרת לך הוא נכון. יש גם היום אנשים, נכון שפעם זה היה כולנו, אבל גם היום יש אנשים שלא רוצים ריבונות, הם לא רוצים את הריבונות, אני לא בטוח שהם רוצים להיכנס להיסטוריה, משני הצדדים אגב. מה זה גם היום? היום בעיקר. הם לא רוצים ריבונות, אתה רואה מה קורה פיזית, כמו שאנחנו רואים. איך אתה מסתדר עם זה? אבל גם בימי השבטים, גם בימי המלכים היו אנשים כאלה. בשביל זה התגלגלנו לא טוב, וזה מה שאני בעצם צועק. אנחנו מתגלגלים לא טוב אם נמשיך ככה. אנחנו נבוא למפלה החמישית בהיסטוריה של העם היהודי. בוא נמנה את ארבעת המפלות, בסדר? אוקיי, המפלה הראשונה זה כאשר השבטים ניסו לבנות איזה שיטת ממשל שהיא שופטים. נכשלה. ובימי שפות השופטים, כולם יודעים, מקרה נחלי דם. אוקיי? המלכים, בא מלך שאול ואמר, אוקיי, בוא נאחד את הכוחות. ובא איזה בחור צעיר, מהפכן, אמר, מה זה נאחד כוחות? אתה מדבר עליך על שאול ואז ירבעם. לא, לא, שאול, ודוד, ודוד ואמר, שאול בא עם תפיסת עולם שאנחנו רק מאחדים, אין קונפדרציה. ודוד בעצם השתלט על ה... השתלט על העסק ואמר, לא, זה לא שיטה נכונה, אנחנו צריכים מרכז אחד, דת אחת, סמכות אחת שעוברת מאב לבן, בקשרי שערים. ואנחנו רואים שעם ישראל לא אוהב את זה, כי באמת קדנציה אחת אחרי שלמה המלך, כבר עם הבן שלו רחבעם, נכון. ירבעם בן נבט, נכון מורד, מאוד. ושבטי ישראל הולכים איתו בגדול. נכון מאוד, והם היו... זה המפלה השנייה? זו המפלה השנייה. כן. אחרי זה המפלה השלישית, כהנים באו ואמרו, מלכות נכשלה. עכשיו אנחנו נעשה את זה בעזרת איזה רעיון חדש. אגב, הכהנים החליפו את ההגדרה מי הוא יהודי. לפני כן ההגדרה של מי יהודי הייתה אחרי האב. בא עזרא ונחמיה ואמרו, לא, אנחנו הולכים לפי האם. וגם, אגב, בעזרת, או מכיוון שהם ראו תהליכים גיאופוליטיים וכלכליים שהם רצו לשנות, הם עשו רפורמה מאוד גדולה ביהדות. ענקית, כן. ענקית. והם אמרו, אנחנו נעשה את זה חברה שוויונית, חברה מאוד מוסרית. מי הבא, החשמונאים? לא, לא. כל התקופה זה הכהנים. החשמונאים זה בית חשמונאים, כולם כהנים. כן, הם נאבקים.
אבל הם מזכים את בית צדוק, אבל בסדר. כן, בדי, אבל הם משפחה של כהנים, והם גם ממליכים את עצמם. וחזל מבקרים אותם על זה, שהם לוקחים גם כהונה וגם מלוכה. נכון מאוד. בוא נמשיך הלאה בהיסטוריה. ואז באה בעצם המהפכה הגדולה, שאנחנו עדיין בסופה של בהיסטוריה של היהודים. אתה מדבר על ריבה, תן לי את יפן וחכמיה והלאה. נכון, באו ואמרו, לא קשרי שערים הנהגה, אלא מריטוקרטיה, אם אתה משכיל, אם אתה ידען, והעם מקבל אותך כמנהיג. זה לא מישהו ממנה אותך. זה בעצם המהפכה הגדולה שהיהדות עשתה ובנתה ספרות קנונית בהיסטוריה של אומות העולם. עדיין אתה מגיע את זה כמפלה. המפלה הגדולה היא ב-200 השנים האחרונות, כי מה שמצאתי הוא שכל תקופה מתחילה עם חזון גדול, עם נרטיב גדול, לקראת בסוף ה-200 שנה. שלוש התקופות הראשונות היו 500 שנה כל אחת. כן, זו התקופה הכי ארוכה, התקופה הרבנית. התקופה הרבנית, התקופה... אולי השינויים, אני מקשיב, זה מרתק. השינויים האלה שאתה מדבר עליהם, זה מפני שמתרחשים גם שינויים בנו, בעם. בדיוק, בדיוק. בסדר. זאת אומרת, יש איזשהו, צריכה להיות איזושהי סינרגיה, יכול להיות שמה שהתאים להם לפני 200 שנה או... השינוי הוא שהנוירוזה קופצת לנו פעם אחר פעם. היא קופצת לנו. פתאום, למה הוא מנהיג? גם אני יכול להיות מנהיג. ואנחנו רואים מלאכים הורגים אחד את השני וממליכים את עצמם. בא איזה קצין צבא בכיר ואומר, אני יכול להיות מלך יותר טוב. היינו יכולים לעשות את כל התוכנית עם זה, ממש. אבל הדבר הכי מעניין זה תקופה של הרבנות שמסתיימת ב-200 שנה של מחלוקות קשות. 200 שנה האחרונות התחילו כאשר פתאום קמה התנועה הרפורמית, אחר כך התנועה הקונסרבטיבית, ואחר כך חילון הציונות, ואנחנו בסופם. כולל תנועות שמערערות בעצם על הסמכות הרבנית. נכון מאוד. עם השבתאות, אבל למה היא מסתיימת? המכה גדולה לגירוש ספרד, אז מגיעה חסידות, אבל בסדר. אבל למה היא מסתיימת? כי זו פעם הראשונה, אחרי 2600 שנה, שהקהילה היהודית הגדולה בארץ, יושבת בארץ ישראל. ולא בגולה. לא שבטית, היא לא שבטים, היא לא כהונה, היא ריבונות של העם. לסיום, אנחנו חייבים לחתוך לפרסומות. אתה אופטימי, פרופסור פסיק? מאוד אופטימי, אני מאמין שהילדים שלנו יעשו את זה. הפחד שלי, שהם יעשו את זה אחרי איזו קטסטרופה שנשאיר להם כמלחמת אזרחים, והם יצטרכו גם לעבוד על זה. ולכן אנחנו פה ביום השנה לאסון אלטלנה, להרוגים. מסוכן מאוד. לאמירה של בגין, לעולם לא מלחמת אחים. פרופסור פסיק, תמיד לעונג רב. תבוא לנו יותר. תזמין אותי. בלי פקקים, אבל איזה כיף שיש פקקים, תראה איזה עוצמה, איזה ויטליות. העורכת אומרת שמזמינים כל הזמן ואתה עושה בעיות. מה אני עושה? זה שרזית, זה לא אומר שאתה צריך להתנסם עלינו. יאללה פרופסור פסיק, תודה רבה לך. אנחנו נצא לפרסומות, תחזרו אלינו. לא בכיכר רבים האלה, בגן לונדון, 73 שנה לזכר המאורע הטראומטי, 16 אנשי אצל נהרגים פה על חוף הים. אם לאור יועיל בטובו, הוא ייקח את המצלמה ויראה את השקיעה היפה, שגם היא לא תצליח להשכיח את מה שהיה פה. למרות המצבה הקטנטנה, למרות ההתעלמות מהיום הזה, יום שהוא צריך להיות יום לקריאה, לא למלחמת אחים, לא לפלגנות, לא לאלימות בינינו, לאפשר לכולם לדבר לפחות את זה, ולאנשי תקשורת ולכל אחד לדבר את מה שהוא רוצה. ובשביל זה הבנו כאן גם בין השאר את חנן המיור. שלום. שהוא מומחה להנדסת תודעה. ואותך אני רוצה לשאול, אני רואה את הכיסוי... אני לא בטוחה שזה מחמאה, בוא. לא, הוא מומחה לזהות הנדסת תודעה. ואותך אני רוצה לשאול, אנחנו רואים את הכיסוי התקשורתי מאז שתמו פחות או יותר המאומות, ואני מרגיש שיש איזה פיל בחדר. וואלה, גם אני? וואלה, באמת? איזה קטע. מה, ראית את הזנב עשה או את החדק? לא, אני אגיד לכם, אני... נו. אני שמתי לב לשני סוגי סיכור שהקפיצו אותי. אתמול בלילה ראיתי כתבה בחדשות 13 על המצוקה של בעלי העסקים הערבים שהחנויות שלהם שממות, לא, הכוחות היהודים לא באים. ויום, שלשום, יום לפני כן, אני קראתי כתבה ממש זהה בהארץ. אותו דבר, מראיינים אותם, ומה שהיה מעין זה שהם אמרו, הם אמרו את אותם דברים. זאת אומרת, שתי הכתבות האלה היו בנויות בדיוק באותו דבר. העיתונאים אמפתיים בצורה מלאה למצוקה של בעלי העסקים. מה היה חסר? איפה? מה היה חסר? והם מחרקמים את הפנים וזה. מה היה חסר? האמפתיה לבעלי העסקים. למצוקה של בעלי העסקים הערבים. הייתה אמפתיה, רגע, תקשיב את הסוף. ומה היה חסר? מילה אחת
של בעלי העסקים הערבים, הם לא התבקשו, והם גם לא נתנו מעצמם מילה אחת ויחידה של גינוי לאלימות הערבית. זאת אומרת, האלימות הערבית בכלל לא הוזכרה בכתבה. בואו נראה, הנה דוגמה מהארץ. נירה, תקריאי לנו בבקשה. לחימה נעצרה, העסקים בערים המעורבות עדיין מלקקים את הפצעים. דימה מיאקה מחכה שהמשרדה שלה תתמלא שוב. אז בכתבה... חליל מיפה קורא לכוחותיו לחזור לחנותו. פאדי מחיפה אומר שהפגיעה הנפשית גדולה מזו כלכלית. הכל נכון, אבל דבר אחד הם שוכחים. לא, שום מילת גינוי. בכתבה הזו, לא, זה בכלל היה מדהים, בגלל שבכתבה הזאת לא הוזכרה במילה אחת האלימות הערבית. גם לא הוזכרה האלימות היהודית. לא. זה מהשמיים נפל. זה בגלל בן גביר ולהקתו, זה מה שהיה כתוב בכתבה. זה לא יאמן הדבר. זה אחד ששמתי לב. השני ששמתי לב זה על הסיכור של הפגנות הדו-קיום. לא ראיתי שם ערבי אחד, סליחה. יפה. אני מתנצלת. כל המדינה לא ראתה שם ערבי אחד, אבל אף אחד לא אומר את זה. עכשיו, אני לא אומר, אני רוצה מאוד שהעניינים יחזרו למסלולם. תראה, צריך להגיד את האמת, הרי יש ציבור ערבי, צריך להגיד את זה. אני משוכנע שיש ציבור ערבי, נראה מסתכלת עליי. אני הייתי בעד הבאס. יש ציבור ערבי שרוצה... אני הייתי בעד החיבור להבאס. לא כולם כאלה. יש ציבור ערבי שאני מאמין, אני כבר לא יודע, אני מתחיל לפחד, כי האירועים האחרונים אני מודה שיראו אותי, אבל אני עדיין רוצה להאמין ולקוות, ואני גם חושב שיש פה ציבור ערבי שכן רוצה לחיות פה בשלום. תראה, אנחנו צריכים לזכור... למה לא שומעים את הקול שלו? אז יפה, אנחנו צריכים לזכור שבמהומות אוקטובר 2000, עשרות אלפים הפרו את הסדר, ובמהומות שהיו עכשיו, רק אלפים הפרו את הסדר, זאת אומרת, על כל פרחה... כן, אבל עשרות אלפים שם עמדו בכבישים הראשיים, פה הם בתוך הערים המעורבות. רגע, זה לא... בעיניי האירועים האלה יותר חמורים, שאתה יודע. תן לי להיות פוזיטיבי. על כל פורע כזה, יש 10 ערבים ישראלים שישבו בבית ולא ירדו לרחוב. נכון. ואפילו סביר להניח שהם תופסים את הראש, אבל אתה לא תשמע מהם מילה אחת. למה? בגלל שהמנהיגות שלהם... ובגלל שהלחץ החברתי, הלחץ הקהילתי, לא מאפשר להם. זאת אומרת, אני בטוח שהמרואיינים האלה... אתה צריך להגיד את האמת, אחמד טיבי, הוביל תהלוכה במסגד באולון, ואיימן עודה, אני רוצה, שאיך קוראים לזאת מהמסעדה שעכשיו קראת באקו, לא משנה איפה, אני מתה לחזור אליה, אבל אני שני דברים, אני לא רוצה שהיא תראה בי ארנק, אני רוצה שהיא תראה בי נשמה, והיום אני נשמה טועה. אני נשמה טועה במדינה שלי. זה לא יאמן, נכון? סליחה שאני אומרת את זה ככה. היא לא סופרת אותו. על סף דמעות. אני לא ארנק, כמו בטורקיה. אני לא ארנק של אף אחד, זה הבית שלי. אני רוצה שיאהבו אותי ושיבינו שיש לי נשמה, וכשאני באה לאחים או לחברים שלי, או לא משנה מה, הערבים או היהודים, אני קודם כל בן אדם שנורא רוצים שהוא יהיה שם. סליחה על הציניות, סליחה על הנאיביות, סליחה על מה שאתה רוצה. כנראה שזה לא נכון. אז אוקיי, אז אנחנו פה בפינת ביקורת תקשורת. כן. אז מה שאני רוצה לחדד, הנקודה שאני רוצה להעיר, היא שהתקשורת לא יכולה להרשות לעצמה לא להעיר את הפיל שבחדר, והפיל שבחדר הוא הבעיה של הגיבוי. חנן, למה הם עושים את זה? חנן, אני לא אפסיק לשאול אותך, כי אני לא מבין את זה. למה? אני אגיד לך למה לדעתי הם עושים את זה. מכיוון שהמשמעות של זה היא בעצם מיטוט עיקר אמונה שמגדיר את הזהות שלהם, בגלל שזה בעצם מעיד שהבעיה שלנו היא לא הכיבוש של 67, אלא עצם הקמת המדינה ב-48. אם אנחנו אומרים את האמת, והיא שערביי ישראל לא מסוגלים להביא את עצמם להוקעה ולגינוי מלאים, כמו שהחברה היהודית הוקיעה בצורה מוחלטת כראוי את הלינץ' באקו, בבת ים, או כל מעשה אלימות שהיה, באמת האנשים האלה מוקעים מהחברה, אבל שם אנחנו רואים בדיוק את התופעה ההפוכה. עכשיו המשטרה יצאה במבצע חוק וסדר לעצור את האנשים שמתועדים, אין שאלה אם הם באמת... אנחנו חייבים לסיים את האייטם. מה הייתה התגובה של המנהיגות הערבית? אנחנו חייבים לסיים את האייטם. אני רוצה להגיד את זה, היה עוד שנייה וחצי, שהיא תצעק עליי באוזן. סתם רעיון, בסדר? כי אני באה מעולם הפרסום והאסטרטגיה, מאלה שרק מדברים סיסמאות ומדבקות. תאר לך שכל העסקים האלה, רק לא היו אומרים כלום, כי אני לא רוצה שהם יהיו הדוברים של המגזר. אין להם סיבה להיות, לשים להם על הכתפיים את הדבר הענק הזה. כמו שאני לא רוצה להיות הדוברת של המגזר שלי, בסדר? אבל הם היו שמים בכניסה לעסק שלהם מדבקה שאומרת ביחד נעבור את זה בעברית ובערבית. אין סיכוי. הציפייה שלנו היא לא מהם, הציפייה שלנו היא מהעיתונאים. אני גם מצפה מהם, אני מצפה גם מהם, היא צודקת בעיניי. אני לא פה הבעיה. אנחנו חייבים לסיים את האייטם, חנה, אני רק רוצה לשאול אותך שאלה אחת. אני רואה שבאת לפה עם חלק מהמשפחה שלך, ואני רוצה לדעת... אתה לא מרשה לי לבוא לים? רגע, אני מרשה הכל, אני רוצה לדעת אם החתמתם דרכון. האם רשויות תל אביב של השמאל הפרוגרסיבי של חבורת תרלולילי נתן לכם לאשר? אז מה אם אתה גר פה? אז מה אתה תופס? לא, אני... גם אתה צריך דרכון? אני גם צריך דרכון. זה לא קשור מי שגר פה. זה קשור מה יש לך על הראש,
ומה שיש לך בלב. גם אני צריכה מיור. דרכון, גם אני. גם היא, בדיוק. חנן המיור, לא עונג לנו, תודה רבה לך. תודה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, זה רק הולך ונעשה יותר מעניין, ולא שהיה מעניין עם חנן, אבל זה נעשה אפילו יותר, כי לנירה יש הפתעה בהמשך. שתי דקות תחזרו אלינו. תראו, אני רוצה לספר לכם משהו. אני למדתי משפטים שנה אחת, את שומעת נירה? אחרי שנה... זרקו אותך מה... לא, אני נמלטתי. אני הרגשתי שכולם שקרים את כולם, שהאמת שם חמקמקה מאוד. לא הבנתי. מאוד נהניתי ללמוד ארכיאולוגיה, משפטים לא. אז לכן, תדעו לכם, אני לא ממש מרבה להתעסק באייטם עם משפטים. אבל מה שקורה עכשיו במשפט של נתניהו, זה כבר לא משפט, זה קרקס. וקרקס יותר מעניין. בעיקר זה כבר מופע ליצנות, זה מצחיק, גם עצוב. שזו ההופעה הכי טובה בעיר. זו ההופעה הכי טובה בעיר. הבאסה? שלא מראים אותה, התקשורת מסתירה את זה. אבל בשביל זה, יש לנו את גלעד צביק. חד משמעית. עיתונאי ישראל היום, ערב טוב לך. שלום, שלום. עם איזה טרנול נפתח? עם מה נתחיל? מה שסיפרתי לך עכשיו? סתם אנקדוטה קטנה, בועז בן צור, העורך דין, הסניגור של ראש הממשלה, הוא מפנה את ישוע לאיזשהו מקרה מ-2013, ואז ישוע, כן, עד התביעה המרכזי, האבא והאימא של תיק 4000, כן? העד שהפרקליטות בחרה להיות הראשון שיעיד. שהוא יהיה הראשון, הכי חזק, זה הכי חזק שלהם. הוא אומר, אתה מדבר על המציאות או על מה שבכתב האישום? שזה מקסים. ואז בועז בן צור... ואז בן צור אומר לו... ככה העד התביעה, העד של הפרקליטות שואל. אוקיי. ואז בן צור אומר לו... אם הכתב האישום לא משקף את המציאות, אתה יכול לפנות למי שמשמאלי, כלומר, את הפרקליטות. אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק, אבל בסדר. אתה יודע, תשמע, אתה יודע מה עצוב פה? מספרים פה על תהליכים שיהושע מספר, איך הוא מקשר עם כל הפוליטיקאים. וכולם לוחצים, וכולם רוצים דברים. ידיעות אחרונות מציעים 400 אלף שקל. לכיסוי חיובי, אני רואה שאתה נזהר בסדר גמור, זה אסור לדבר. לא אומרים את הדברים המדהימים האלה. ידיעות אחרונות, ליברמן, הרצוג, דליה איציק, כחלון, חדשות 12 ו-13. מה איתם? כן, אבי וייס. מסתבר, כן, שמעתי. לא שמעתי את זה. אבי וייס וורשבסקי. מסתבר שנגיד וורשבסקי, שהוא היה מנכ"ל חדשות 10, חדשות 13, אז הם חברים, ובנתוני הרייטינג כנראה שלא היו מוצלחים כל כך, כנראה ברוכי ודרוקר לא ממש הפליאו. לא יכול להיות. הם עיתונאים מאוד טובים, כדוברים. אז הם הצניעו נתונים כנראה פחות טובים לחדשות 13, והבליטו נתונים יותר טובים. והוא מעיד, כן, אנחנו חברים, הוא וורשבסקי. כלומר, בזמן שדרוקר, עכשיו, מה שמעניין, אבל אני לא יודע, הרי ברוך קרא לפני שנתיים וחצי עשה תחקיר במקור על תיק 4000, ודרוקר עשה משפט, וזה לא הופיע. לא יכול להיות. למה זה לא הופיע? הרי זה סיפור אוהד. למה? אני אגיד לך למה. כי גם דרוקר וגם ברוך קרא וגם אביעד גליקמן הם דוברים. הם לא עיתונאים. זה נורא פשוט. הם פשוט עוברים. ואתה רואה שגם אבי וייס יש לו איתו המנהל החדשות. כן, יש יחסים, כלומר. אבל איך יכול להיות שבכלל יש ביניהם איזשהם יחסים? הם לא אמורים להיות באיזשהו סוג של... כולם מלטפים את אותו כריך. מה שעד כה, בוא נגיד עד כה עם כוכבית, תיק 4000 מראה לנו בעיקר, מכיוון שאני קצת באה מהצד של הביצה, אני מתנצלת, הוא מראה לנו התנהלות. שים רגע את נתניהו בצד, שים רגע את כל הסיפור בצד, התנהלות בלתי נסבלת, אגב שכולנו... לא בלתי נסבלת, ככה, רגע, ככה סבבה, שכולנו ידענו שהיא מתנהלת ככה. אבל ככה עובד תקשורת. בהתנהלות שקרית. סבבה, אבל להגיד רגע, שמישהו... אבל פרקליטות, הפרקליטות שמסתירה... עכשיו בוא נעבור לקטע. זהו, עכשיו רגע, הקטע באמת, הכי חשוב. הפרקליטות שמסתירה חומרים מההגנה. אבל היא לא יודעת, אמרה תירוש. אני לא, לא יודעת, לא, לא, יש... איך היא יודעת תמיד להסתיר לא את יודעת. הדברים שעוזרים להגנה? תבין, התכתובות עם הרצוג, הרי הרואה... אתמול היינו אומרים לדבר על זה, אבל... לא, לא אפשרו לך, הדמוקרטים פה... הוא היה אתמול בכיכר? כן, לא נתנו לו לדבר. שרד את זה. בעצם מה שאנחנו רואים זה שהרצוג, כן, עכשיו, הרצוג היה יריב הישיר של נתניהו בבחירות 2015, כלומר, לא מדובר פה באיזה מישהו חסר חשיבות. ואתה רואה שישוע
בעצם אומר לו, אל תהסס, אני בשבילך מהוואי. מהוואי, כשהוא בחופשה בהוואי, הוא מנחה את האורך לעשות כותרת שהרצוג מכתיב לו. הוא אומר לו, תכתוב ניצחון מוחץ שהוא ניצח את... כדי, הוא אמר, כדי להראות את כל הדברים. אבל רגע, אז עזוב את יו, אני רוצה לעזוב שנייה... עכשיו, את כל זה הפרקליטות לא הרתה... לא הרתה ולא מגישה והסתירה יותר מזה, התברר אתמול... היא משמעת המשטרה, ואגב... רגע, גלעד, אתמול מתברר... תחשבו אולי תאונה, אולי קרתה תקלה. אתמול מתברר שהפרקליטות ושי ניצן פשוט שיקרו את הציבור לגבי גם תיק 2000. הם אומרים שהקלטת התגלתה במקרה ההקלטות של אריה הרו. ומתברר נירה שניידרמן... שהסנגור, בכוחו של אריה אהרון, נתן את זה לשי ניצן. כן, כן. עכשיו לשאול אותך באמת, לא הבנתי למה גם בזה הם שיקרו. למה לשקר? למה הפרקליטות לא מפסיקה לשקר? כי, תראה, יש גם נושא, קודם כל זה פרסום של אבישי גרינצייג בגלובס, מועד נכון. קרדיט, שאני, אגב, אני ודרך ישראל היום, אנחנו הגשנו בקשה להסרת צו איסור פרסום בנוגע למום שבין האור לפרקליטות, כן. והפרסום של גרינצייג בעצם משלים לי, כי אני לא יכול לדבר על זה יותר מדי, אבל בוא נגיד, הנקודה? בוא נגיד, לא, תראה, אני לא הבנתי, אל תסבך אותי. נתנו להארו, אוקיי, מה שנקרא, אתה... איך אני, טוב, אני לא, אנחנו בטלוויזיה, כן? אז אני לא אגיד את המילה הזו, אבל מה שנגיד, נתנו לו קר בלש, נתנו לו תנאים שלא, אף אחד לא היה מקבל. למה? אוקיי? כי רצו את ה... כי הוא, היה לו את החומר. אבל אחרי זה החוקרים אומרים לו, אתה לא הבא את החומר מספיק. הם אומרים לו, אתה יחסבת, זה בלוף. זה הבלוף, זה הבלוף. והחומרים, החומרים שהם הביאו, תראה, למה ישוע... למה ישוע בעצם המעמד שלו לא מוגדר? אנחנו לא יודעים, הרי הוא לא עד מדינה. לדעתי בשלב הזה, לצופים שלנו יש סלט בראש. שזה הכי הזיה. למה הוא לא עד מדינה? זה... שהוא הרוויח המון כסף ישוע. עד מדינה. מיליונים. מה? מה הסטטוס שלו? עד מדינה. לא ברור, הם לא עונים עד היום. עד מדינה, הרי זה מוריד את האיכות שלך, כן? עד מדינה, זאת אומרת, אני עבריין, אבל בשביל להפיל מישהו יותר גדול, גלעד, לסיום, אנחנו צריכים לסכם. אם ככה מתייחסים פה לראש ממשלה בישראל, באמת, מה הסיכוי שלי או של נירה או שלך לעמוד מול הפרקליטות אם היא רוצה להיכנס בי? אין סיכוי, אבל זה לא... לא, כי אתה מחפש צדק וצדק בבית משפט. אני מחפש צדק, כן, נירה. כן, נירה, אני מחפש צדק. הייתי נשואה לעורך דין ואמר לי, תחפשי צדק בכל העולם, לא בבית משפט. אבל, אני אגיד לך משהו אחר, שים רגע את ראש הממשלה בצד. אני מסיים. מה שעושה הפרקליטות במובן הזה של הטעויות שמתגלות בדרך, משבר האמון המטורף. זה לא טעויות, זה שקרים. זה שקרים. זה עשרות מכוונות. נירה פשוט מאוד עדינה. מבלפים אותנו. גילה צביק, תודה רבה לך. אני מסכים איתך שזה שקרים, אני חושב שיש שם, אני אגיד את זה, אני חושב שיש שם אנשים רעים. זה שיבוש עליכם משפט, מה שאלה פה. הם משבשים. פגש אותי היום, שכחתי להגיד, אני חייב להגיד משפט אחרון, מוסי, אל תכעסי. פגש אותי היום עורך דין בכיר ברחוב בוגרשוב. הוא אמר לי, אתם ילדים, אנשי ימין, אתם אנשים לא רציניים. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, אתם מדברים על בזבוז של מיליונים, אתם לא מבינים. תיק וואלה, תיק 4,000 גרם למשק נזק של 40 מיליארד שקל. אמרתי לו, איך אתה מביא את זה? הוא אומר לי, הטלפוניה הרקובה, קופות הגמל, קרנות ההשתלמות, הפנסיה, הכל קשור למניית בזק שצנחה, בגלל הפרקליטות שניסתה להפיל את בנימין נתניהו. אבל מי שאומר את זה... הוא אומר לי, אני איש שמאל. הוא אומר לי, אני איש שמאל, ואני מאוד מוטרד. לא, אבל ריקלין, תבין, מי שאומר את זה, זה גם שלמה פילבר. ושלמה פילבר הוא אוהד שלהם. אתה מבין? כל מה שהוא אומר, זה מה ששלמה פילבר. לדעתי עשינו לכם סלט בראש, אבל תאמינו לנו, כל מה שאנחנו מדברים, זה כזה לעומת המציאות האמיתית, החמורה. פרסומות, גלעד צביק, תודה רבה לך. תודה, תודה. חזרתם עלינו, אנחנו בגן לונדון, 73 שנה לזכר אירועי אלטלנה, ערב טוב למיכאל וביביקוב, ישראל 2030. כן, פורום מגיעות 2030. אתה היית מסורב עלייה, ועשיתם פה עכשיו טקס, נקרא לו טקס אפילו אלטרנטיבי, זה לא הטקס הרשמי. הטקס הציבורי. הטקס הציבורי. למה אתה קשור לאלטלנה, ולמה יזנתם פה טקס? זה טקס שהתחיל לפני בערך 10 שנים, הבנו שלא קורה כלום, שהציבור לא מכיר ולא יודע ולא זוכר. לא זוכר את האירוע ולא זוכר את הלקחים שלו, מה שהכי חשוב. והתחלנו במסורת לקיים פה טקס קבוע, כל שנה אנחנו נאספים פה ליד האנדרטה, שאנשים עוברים לידה ולא מכירים מהי, ועושים טקס קצר של הדלקת נרות נשמה,
הזכרה של... ל-16 ההרוגים, ל-19 הנופלים. ל-19 הנופלים, סליחה, כן. אנחנו זוכרים את כולם, גם את אנשי אצל וגם את אנשי צהל ש... כן, יש גם את חיילי צהל, נכון. אנחנו זוכרים את כולם, בניגוד לזיכרון הסלקטיבי של התעמולה הרשמית ומערכת החינוך שלא מלמדת כלום. אנחנו מנסים לתקן את זה, ואנחנו נמשיך לעשות את זה כל שנה, עד שאנשים פה יזכרו, ועד שאנשים שעוברים פה ברחוב ישימו לב שיש כאן טקס לאירוע שהוא מכונן בתולדות מדינת ישראל. כי עכשיו כמעט לא שמים לב, האירועים בטלת כרגיל, ואני שואל אותך, מה הלקחים מהאירוע בעיניך? אנחנו זוכרים את השנאה שהייתה אז, אנחנו זוכרים את הניסיון לדכא את האופוזיציה, ואנחנו רואים את זה עד היום. אנחנו גם רואים שב-77, כשהיה מהפך וימין עלה לשלטון, הוא לא השכיל לתקן את זה. אנחנו עדיין ממשיכים אותו מאבק, אנחנו כאילו במחתרת, אנחנו כאילו נלחמים באיזשהו אויב שמנסה לדכא אותנו, במקום שאנחנו נהיה ריבון, במקום שאנחנו פה נשליט את הדמוקרטיה האמיתית, לפי רוח של ז'בוטינסקי ולפי הערכים של הרוויזיוניזם. קיר הברזל, אני שואל אותך אם שמת לב ששמו שמה... וגם הכלכלה החופשית וגם עלייה וגם ארץ ישראל השלמה. בהחלט. מה ששכחנו? שמת לב ששמו שם את הפסל של בן גוריון ליד המצבה של אלטלנה? כן, הפוך, כן, אולי כדי להדגיש את ה... הפוך כי אתה יודע, עמידת ראש... שהכל פה התהפך, ובסופו של דבר, גם השמאל דרך אגב התהפך, וזה לא השמאל, זה לא אותו שמאל שירה מכאן, מהתותח הקדוש, ממקום שאתם יושבים פה, פה עמד התותח הקדוש, פה ממש, אנחנו נמצאים במקום. בדיוק, כן, באירוע ההיסטורי, במקום ההיסטורי. אתה יודע מה מדהים אותי? סליחה, אני מתפרצת למרות שאמרו לי לא. לא, פשוט אני רוצה להגיד שהשמאל כבר לא ציוני. טוב שאת אומרת זה בשידור. ברור, אנחנו הכל פתוח על השולחן. אם אני עושה היום סקר של אנשים לרמת מודעות, כן. על מה שאתם מדברים עליו, ברור לנו שאנחנו מגיעים לשלושה... רוב האנשים לא מכירים. 3%, וגם זה בטעות סטטיסטית. משפט בקצרה, כי אנחנו צריכים לצאת לפרסומות, כן? סליחה. מה שאני אומר שהשמאל היום זה כבר, זה לא השמאל הציוני שהיה אז, אבל מה, הימין נשאר אידיאולוגי, הימין נשאר נאמן לערכים שלו, אנחנו צריכים רק לזכור את הערכים האלה, אנחנו צריכים לאכוף אותם, אותם... יישר כוח גדול, שנה הבאה תודיעו לי, אני אבוא גם לטקס, אני אשמח. יישר כוח ונזכור את הלקחים. מיכאל לוביקוב. לוביקוב, ישראל 2030. שלכם בהצלחה, תל חי. יישר כוח ורוני רימון ייכנס עכשיו. זה תמיד, למרות שאתה אומר לפני השידור לאנשים, תקום כשמסתיים השידור. בסדר, אבל בינתיים אתה יכול לעשות את הסמולטוק הזה איתי, שכאילו... נירה, מה את אומרת על השקיעה פה? כן, רוני רימון קצת... רוני, אבל למה? כי הוא קצת אדם מסיבי. גם אני אוהב אותך. כן, לא, האמת שאני אוהב אותך. מה שלומך? מצוין. בוא תתרגם לי מה קרה היום. סמוטריץ' מדבר, הילד שקד עונה לו. לאיפה אנחנו הולכים? לא קרה כלום. אוקיי, חברים, היה נעים, טוב. לא קרה כלום. לא קמה ממשלת השמאל? לא קם כלום. לא קרה כלום, לא קרה כלום. אוקיי, זאת אומרת, בסמוטריץ' אמרו בצהריים שהוא ייתן הצהרה דרמטית. נכון. אוקיי? דרמה, לא, הצהרה הייתה, דרמה לא הייתה. הייתה. הוא בא ובעצם אומר שבנט ושקד ניסו לקנות אותו. היום בבוקר. בנט ושקד ניסו לקבל הכשרה של סמוטריץ' ללכת עם הערבים. תן לי להגיד לך משהו. הייתה דרמה. תקשיב. והוא חשף אותם, ולכן הילד שקד השתוללה. אגב, לא יודע אם שמתם לב, אם הסתכלתם בשידור, בנט עמד מאחוריה, אבל הוא התחבא. אז ראו רק את הילד שקד. נורא מפתיע. אוקיי. אני רוצה להגיד לך את דעתי. יש הרבה בכל סיטואציה כזאת, כשמנסים להרכיב ממשלה, כשבעצם מאוד קשה להרכיב ממשלה עד כמעט בלתי אפשרי, אז יש כל מיני רחש בחש. בסוף, אתה במבט... מיקרופון לפה, כן. במבט לאחור, אתה תסתכל על האירועים של היום, ותגיד, זה היה איזה בליפ קטן על פני הגרף. לאן זה הולך? לאן זה הולך, רוני? מה את אומרת? אני מסכימה איתך, אני חושבת שזה הולך לבחירות חמישיות. מה אתה חושב? אני חושב שראש הממשלה נתניהו יעשה את הכל, או צריך לעשות את הכל מבחינתו, כדי שלא תהיינה בחירות חמישיות, משום שבבחירות כאלה, אם הוא לא מנצח ומרכיב ממשלה, ב-17 בנובמבר, גנץ ראש ממשלה. ראש ממשלה, ולא יעזור בית דין. עכשיו, באיזשהו שלב אני חושב שנתניהו יקלוט את זה, זאת אומרת, מנטלית הוא קולט את זה, זה כמובן. זה משפטי נכון, כי יש פה כנסות אחרות, נדמה לי שיש איזה עירור משפטי. אין שום עירור ואין שום טוב, דבר. טוב, אוקיי. ואל תשכח מי הם שופטי בגץ. עכשיו אנחנו נתקדם. שמעתם את זה? שמעתם את זה? אוקיי. כן, יפה. אני גם חושב שעניינית, דרך אגב, לא okay. בגלל שהם שופטי בגץ, אבל אני חושב שעניינית, יש חוק, והחוק הוא חד משמעי בקטע הזה, חוק יסוד, אמיתי. ולכן מה? בוא נמשיך עליי, הבנו. ולכן, לפי דעתי, הוא צריך מבחינתו להפוך את העולם כדי שלא תהיה ממשלה של רק לא ביבי. אתה לא רואה ממשלת שמאל שקמה עם בנט? לא, רגע, רגע.
רגע, זה מבחינתו של נתניהו, אוקיי. הוא צריך להפוך את הכל. זאת אומרת, יש לו עוד קלף אחד שהוא לא ישתמש בו בצורה רצינית. והוא? והוא לקרוא לגדעון סער ולהגיד לו, אתה תהיה ראש הממשלה ברוטציה ראשון ותגור בבלפור, שזאת סוגיה בפני עצמה. זה לא יקרה כי גדעון לא יבוא, לעולם. גדעון סער, אז רגע, אבל אני מניח שיש פה גם מרואיין, אז אני אגיד את דעתי. לא, בסדר, אבל מותר לחרוק על דעתו שלו. לא, זה בסדר. אני מאוד דומיננטי. אז אני... לא. זה לא נכון. אני צוחק. אני נחמד. מאוד, אז בוא נמשיך הלאה. אז אני רוצה להגיד ככה את דעתי. גדעון סער אמר, אני לא יושב תחת נתניהו, הוא לא אמר, נתניהו לא יושב תחתיי. ולכן אני כמעט משוכנע שאם תהיה הצעה, שתהיה רצינית, שנתניהו אישית, לא דרך שליח ולשום דבר, יקרא לגדעון סער, הוא לוקח את השנה וחצי הראשונות, קח את המפתחות לרחוב בלפור, מספר 3 נדמה לי, אתה תהיה ראש הממשלה. לי אין מושג, מעולם לא הייתי. ואחרי זה, אלוהים גדול, אוקיי? אתה לא צריך ללכת לבלפור, כי בלפור מגיע אליך. אם אתה רוצה לדעת את האמת, דווקא הייתי בבלפור. אז בסדר. אוקיי. ולכן נכחתי. עכשיו, לגבי החצי השני של רק לא ביבי, זה תלוי בבן אדם אחד. בבנט. בבנט. אם בנט יהיה מנהיג, מבחינתו, ולא יזגזג, מה זה מעניין? לתקוע סכין בגב לכל מה שהוא הבטיח? סליחה. אני סולח. אז אני רוצה, תן לי רגע, אני רוצה לדבר על הסוגריים תכף, אני רק רוצה להשלים את הרעיון. כן. הרעיון אומר שאם בנט, לא משנה מאיזה סיבה ומה חושבים על זה וכדומה, יבוא ויחליט שהוא רוצה להיות ראש ממשלה, ששת הח"כים של ימינה יבואו אליו. לא משנה מה יעשו לנו. תודה רבה, יישר כוח. לא באמצע שידור פשוט. תודה. יקירי, אתה מפריע. זה לא מפריע לך שאתה מפריע? זה רק מחזק אותנו, הימין. תודה. אתה מפריע. כן, רוני. בקיצור, אני חושב שבנט יכול בעוד יומיים, אם הוא רוצה, להיות ראש ממשלה. זה שהוא מזגזג, זה רק מפגין חולשה, ואז אנשים, גם מתוכו, מזהים את החולשה הזאת. למה הילד דיבר היום ולא בנט? אני רוצה להגיד לך שבחלק גדול מהשיחות הפוליטיות, אני חושב שיש בהם איזושהי חלוקה. היא מדברת על פוליטיקה, הוא מדבר על מהות. אוקיי, זאת החלוקה שלהם. אם אתה תיקח את החלוקה הרבה שנים אחורה, זה פחות או יותר... כלומר, הם מתואמים לחלוטין. לדעתי כן. מתואמים לחלוטין. לחלוטין. מתואמים באופן... לא, כאלה צריכה אותה עם העיניים המיוסרות שלה שקשה לה... היא לא תעזוב, אני אומר, היא לא תעזוב. והיא רוצה מה? למי שמאמין לעיניים המיוסרות. אני לא מאמין. סבבה. איילת... שקד לא תעזוב את נפתלי בנט, גם אם היא תחשוב שהוא ב-100% טועה, היא תנסה לשכנע אותו, שזה לא ישתכנע. אפשר להגיד שזה נאום לאומה. תודה. תודה. אחד, גדעון לא יבוא גם לא בעוד 100 גלגולים. זה מוקלט, נכון? יופי. כן. הוא לא יבוא. הוא פשוט לא יבוא, הוא מכין כולם. באיזשהו אופן נכנסו לישורת של להתכונן לקמפיין של החמישה באוקטובר, כמה זה? 4 באוקטובר, 5 באוקטובר? זה מה שזה יוצא. גם סמוטריץ', הוא לא פרייר, הוא רואה 10 סקרים. גדעון לא יבוא מתחת נתניהו, מעל נתניהו, לצידיו של נתניהו, מפני שזה הקלף היחיד שנשאר לו בחפיסת קלפים שאין לו ולא הייתה לו מלכתחילה. זה או 6 מנדטים האלה, או להימחק לגמרי, אחר כך לגמרי. הוא לא יבוא. בנט, זה שיחה שאנחנו מנהלים אותה כבר 3 חודשים. הוא לא. הוא לא. אני לא הייתי סוגר את הגולל, אני לא חושב שהולכים לבחירות. הוא לא מה. אין לו את זה יומד. אני אומץ לחצות את הקו ולבוא ולהגיד, יאיר לפיד, אבס, כחול לבן, מי שזה לא יהיה שם. נראה, הלוואי שהייתה צודקת. הלוואי, אני לא בטוח שאתה צודק. אם הוא לא יעשה את זה, גדעון לא יעבור. וגנץ לא יעבור, שלא הזכרנו אותו פה בתור אפשרות של ביבי. נכון. אז תהיינה בחירות. כן. רוני רימון, יועץ אסטרטגי, יועץ פוליטי, תודה רבה לך. תודה רבה. גם נראה, הספיק אפילו להגיד משהו. וואו. סתם, היית מעולה, תודה רבה לך. נירה שניידרמן. תודה רבה גם לך. תודה. אנחנו מעבירים עכשיו את השידור. אין אריה באולפן, יש לוויה. נווה דרומי. ערב טוב לך, השידור שלך. להתראות.